מיד אחרינו בועז גולן עם משדר מיוחד לסוכות של האולפן הפתוח, מעולם המופעים בבנייני האומה. הערב הזמר שולי רנד ואמיר דדון, שאתה הולך ליהנות מהם. ערב טוב, בועז. מעיין, חבל על הזמן. זה רווח כפול, תרתי משמע של הופעה. אנחנו כאן גם בשידור שלנו וגם לשמוע מאחורינו את ההכנות של אמיר דדון, שולי רנד. מרגש. אין לי הגדרה אחרת למה שכאן עובר. אז אנחנו חברים עם פתיח קצר, ואנחנו מיד מיד מתחילים את האולפן הפתוח, כאן מבנייני האומה, מיד. אז זהו, אנחנו כאן חברים בבנייני האומה. אתם יכולים לשמוע ברקע. לשיר אני לא יכול להצטרף, זה לא אני, אבל חוויה אדירה לקראת מה שיחל כאן משמונה, שמונה ורבע כאן, תהיו איתנו, ערוץ 20, עם המופעים האדירים האלה בחג סוכות, להרגיש סוכות אצלנו בערוץ 20, חג על מלא, משמח, עם המסורת, עם הכל ביחד, עם החג הנפלא והמיוחד הזה, באמת חג מיוחד, ועם האמנים, הערב יהיו פה, בין השאר, אמיר דדון ושולי רנד, אתם רואים אותם על הבמה עכשיו בהכנות, אני יודע שאתם אומרים, עדיף בועז תשתוק, אבל אתם תראו את זה בהמשך ככה על מלא, כרגע זה ההכנות, ואנחנו כאן איתם מתרגשים. עורך דין רן בר יושפט, חג שמח, מודים בשמחה. חג שמח, חגים הזויים. נגיד שאני שומע אותך, נגיד, אני אנחש. העיקר שהצופים בבית שומעים אותי, זה מה שחשוב. אני בינתיים כמוך נהנה מאוד מהחזרות האלה, מיני הופעה, תענוג גדול. טוב, אז אם חשבתם ששמעתי משהו מרן בר יושפט, תכתוב לי בוואטסאפ, זה יותר, זה טוב, זה מה שיש. אחר כך עם המסכה קצת אנחנו נעשה יותר סדר ונוכל לשמוע את הדברים האלה. אז כאמור חברים, אנחנו כאן בענייני האומה כדי שתראו מה הולך להיות בהמשך. המשך הערב הנפלא והמרגש הזה באמת מדהים. עוד מעט תצטרף אלינו לכאן גם איתמר בן גביר, כרגיל מאחר, זה כמעט ארבעה מנדטים, תמיד זה רק כמעט, אז גם פה כמעט הוא מגיע לתוכנית. פעמיה כבר אני חושב אותו דבר, אבל אנחנו נעשה איתו סדר בעניין הזה, כבר הוא יגיע לכאן. אבל בהחלט גם כאן צריך לומר, העניין הזה של הקורונה רן, איזה בדיקות, ראית שנכנסנו והכל, הכל בצורה מסודרת, הבדיקות, המרחקים, כל הדברים האלה, בעידן הזה של הקורונה, ועם קצת בשורה הערב אומרים שזה מתחיל להסתמן כפחות, פחות, אנחנו מקווים שכך אלה יהיו הדברים, אולי תוריד כמה שאני אוכל לשמוע אותך. אני אנסה לדבר יותר חזק ולהרחיק את המיקרופון טיפה, מקווה שצריך שהמיקרופון יהיה קרוב, אני רק לא רוצה לצעוק לצופים. תשמע, לגבי הקורונה אני חייב לומר שאני כרגע לא כל כך אופטימי, לא יודעים עדיין אם הסגר שאנחנו נמצאים בו כרגע בעיצומו, האם הוא יחזיק. זאת אומרת, האם אנחנו מגיעים למצב כזה שאנחנו עם כמות קטנה מספיק של אנשים שנדבקים בכל יום. יש כל כך הרבה גישות, כל כך הרבה דעות. האמת היא שאנחנו, אף אחד, לא בישראל ולא אף אחד בעולם, לא יודע עדיין מספיק. אבל דבר אחד אני כאן יכול לדעת בוודאות. הכלכלה נפגעת, הבתי חולים באומס, והמחלה הזו, וזה דבר לדעתי הכי חשוב, לכן אל תדבקו כמה שאפשר. יש לה השפעות כרוניות. זאת אומרת, אדם שחלה בקורונה והחלים, עדיין יכול לסבול מדברים יותר רגועים של אובדן שיער, מעניין של בעיות של עייפות, בעיות קוגניטיביות, בעיות... לכן חבר'ה, להקפיד כמה שאפשר, כמובן שאין מה לעשות, יכול להיות שבן אדם עמד ליד מישהו בסופר וקיבל את זה, ואפשר, אבל כמה שאפשר להקפיד, ולכן עם כל האתגר שבדבר, אני גם הולך להישאר עם המסכה עליי, ונתמודד עם האתגרים האלה. כן, טוב, אני גם לבקשת הצופים, וגם על פי הנחיות שלנו, אנחנו יכולים בזמן שאנחנו מדברים להוריד את המסכה, כדי שישמעו אותו, וגם קורא השפתיים, בהחלט קיבלנו הערות בעניין הזה, וזה חשוב. אנחנו שומעים ברקע את לבחור נכון, באמת אחד השירים הגדולים בישראל, בטח של אמיר דדון, ואנחנו נשמע אותו כאן הערב, את השיר הזה כרגע זה רק בהכנות, אבל תגיד לי, לבחור נכון, ואתה מדבר על כל כך הרבה דעות בעניין הזה של הקורונה, אני חושב שהגיע הזמן באמת שנבחר נכון, נלך כולם אחר ההוראות בדיוק, זו הבחירה הנכונה, לבחור נכון זה לבחור בחיים, לבחור בבריאות, לבחור להתנהל כמו שעם ישראל צריך להתנהל בדיוק כפי ההוראות, ולא כולם בוחרים נכון. לא רק שלא כולם בוחרים נכון, לצערנו גם חלק מהנבחרים שלנו, אגב מסתבר, אני לא יודע אם עדיין זה נכון, אבל פורסם עכשיו על ראש השבק, לא יודע, בכל מקרה כשאנחנו כציבור רואים שנבחרי הציבור שלנו, שאנשים שאמורים להנהיג אותנו,
מתנהגים בצורה לא נכונה, לא על פי ההוראות, זה גורם לאיזושהי התרופפות. אבל אני אומר, חבר'ה, מה שצריך לעשות זה לחשוב על עצמנו במובן הזה, על המשפחה, על החברים, על זה שאני יודע שאני לא יכול להדביק מישהו אחר. אני כל כך שומר על זה שאני לא אהיה במצב בלי מסכה לדעת מישהו אחר, לא בגלל שאני רואה איזה מודל לחיקוי כל כך גדול למעלה, אלא בגלל שזה אחריות שלי אישית כלפי כל מי שמסביבתי. זה בסוף, זה בידיים שלנו. אני לא רוצה שהאחים שלי, שאימא שלי, שחברים שלי חלילה יאכלו, ולכן אני אעשה את הכל, למרות שזה לא נוח, למרות שזה לא כיף. המסכה על הפנים, כמה שלא נוחה, היא הרבה יותר נעימה מאשר שיכניסו למישהו חלילה צינור להנשים אותו. ולצערי יש לי חברים שחלו והיו מאושפזים, וזו חוויה איומה ממה שמתארים. כן, טוב, כותבים לנו כאן, לבחור נכון ולא לבחור גנץ, ועוד כל מיני, כל אחד לוקח את זה לכיוונים הפוליטיים. אנחנו נהיה גם עם העניינים האלה. רן, אתה גם היית קצת קשור לנושא של בחירות, היית באחת ממערכות הבחירות האחרונות. אני חושב הראשונה בסבב של השלושה. מועד א' 2019. מועד א', ימין חדש, שלא עברו אז את אחוז החסימה. לא שם אותי גבוה מספיק כנראה. כן. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, לגמרי. אבל עדיין צריך לומר, לא לבחור בגנץ וכו' וכו'. הערכה שלך גם כן, כי תשמע, אצלי זה כבר לא הערכה, אני אומר את זה מההתחלה, אני בטוח שגנץ לא יהיה ראש ממשלה, וראש הממשלה בנימין נתניהו יסיים את הסיפור האזוי הזה של הממשלה הפריטטית, פתטית הזאת, לפני המועד שגנץ אמור להיכנס לתפקידו. ואני אומר את זה ככה, זה לא עניין של אגואיסטיות, זה לא עניין של זה, זה כדי, שוב כמו שאני אומר בערב הזה, בדיוק כמו השיר הקודם ששמענו, לבחור נכון, לבחור נכון. שומעים? מתי למד לבחור נכון? וראש הממשלה צריך לבחור נכון. אדם כזה, לטעמי ולטעם רבים, אני לא מדבר על המנדטים שרואים היום בסקרים, לא ראוי לנהל את המדינה. וראש הממשלה, רק בשביל הסיבה הזאת, קודם כל, כדי לשמור על העם וכדי לבחור נכון, צריך לגמור את הסיפור הזה. אני מראש, כשהתחיל ההסכם הזה, הפריטטיות הזו, אני מראש אמרתי, זה לא אמור להתקיים. לא היה לי שום כעס חלילה אם נתניהו לא יקיים את ההסכם הזה. זה היה נראה לי לא רלוונטי מלכתחילה. הנסיבות כל כך משתנות. אנחנו חיים במציאות שאנחנו לא יודעים לחשוב חודש קדימה, אז בטח שאי אפשר לחשוב שנתיים קדימה. אני מאוד מקווה שבאמת לא יהיה חילוף כזה, מאלף ואחד סיבות. אגב, בסוגריים אני רוצה לומר, בטח ראית שבפייסבוק הרבה אנשים משנים את התמונת פרופיל שלהם וכותבים שם לך. הרבה. אבל יש כאלה שם שנים שלא יודעים כאילו מה זה, כן. אבל בכל מקרה, מה שמעניין אותי בדבר הזה, שמה זה לך, בוא נלך לבחירות. על זה לא רוצים ללכת. למה? כי רואים שכרגע גוש הימין מתחזק, ולכן כשמדברים על החלפת ראש ממשלה, זה לא הזמן, זה לא רלוונטי. שי, בן גביר, וואו. אני עשיתי עקפות עכשיו סביב בנייני אומה, אתה קולט את זה? אתה נראה עם המסכה כמו, אני מנסה, פייגלין. אחלה, מחמאה. לא, זה פחות מנדטים, לא? שאלה מה... בסדר, תשמע, אנחנו מדברים פה בדיוק על הבחירות. קודם כל, ערב מרגש שעומד להיות כאן עם אמיר דדון, שולי רנד. אתה יודע, בוא נעשה רגע פוס מהבחירות לשנייה אחת, כי חשוב לדבר על זה. אנחנו רואים גם אמנים שמגיעים, אתה גר בקריית ארבע וחברון, ואנחנו, קריית ארבע היא חברון. אנחנו רואים הרבה פעמים, למשל בסוכות, המקום היה עכשיו אמור להיות עם עשרות אלפי אנשים, לא קרה השנה, אבל גם אמנים מקפידים להגיע. ויש היום שורה של אמנים מובילים באמת, כמו אמיר דדון, כמו שולי רנד, כמו נתן גושן, שגם איתנו כאן בהופעות, כמו חנן בן ארי, אפשר לזרוק עוד הרבה שמות, גם עידן עמדי, ואחרים שמכניסים לתוך השירים שלהם, אני אמר את זה אפילו בעדינות, את המסורת, ואת עם ישראל, אנחנו רואים את הדברים... לא בעדינות, האלה. להגיד את זה בוודאי, להכניס מסורת. לא, של מי שלא מבין למה שאני מתכוון, כאילו, אני אומר, אתה יודע מי, לא בעדינות בלשון המתה. כי גם מכניסים מילות של קודש, וישי ריבו, ועוד יש עוד הרבה. אבל אתה יודע, זמר שהוא דתי, בסדר, אבל זמר שהוא לא דתי, לא חובש כיפה, ועדיין עם התכנים האלה, וזה מראה לאן הכיוון שלנו. חייה של עם ישראל. אני שמעתי כאן, הייתי כאן בדרכי, ושמעתי את הקולות המרגשים האלה. ותשמע, אני גם אגב ראיתי איזושהי הופעה של חנן בן ארי, שהפסיק אותה באמצע גם, בימים האחרונים, כן, ראיתי את זה באינטרנט. תרמיאל, אם אני לא טועה, כן. מדהים, פשוט מדהים, אבל האמנים האלה נותנים לנו כוח, ואין ספק, כשאתה מדבר על חברון, אתה יודע, אנחנו רגילים בתקופה הזאת, בזמן הזה, לעשרות אלפי מבקרים, לאנשים שצובעים על הבתים, על מערת המכפלה, ומציפים את היישוב, אבל אני יודע שבלב כולם איתנו, אנשים נמצאים איתנו, וזה יש לזה חשיבות עצומה.
טוב, רגע לפני שנפצה להפסקה, אני רק נעדכן אתכם שבהפסקה אני ארד למטה, אני אנסה להביא לכאן את אמיר דדון לכמה מילים, נשמע ממנו לקראת הערב, בכלל על התקופה הזאת של הקורונה, ננסה ומיד מיד נחזור אליכם אחרי ההפסקה. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, אנחנו כאן בבנייני האומה, ירושלים, בירתנו הנצחית, בסוכות, אין יותר מזה, אני תמיד בסוכות הייתי נוהג לעלות לכותל, ברכת כהנים, ועם הלולבים, לראות את האלפים, וואו, איזה תמונות, הכל לבן עם הירוק, כן. ביחד, באמת דברים שנמנעו מאיתנו השנה, אבל יש גם פיצויים, מה שאתם רואים כאן הערב, ההכנות לקראת המופע הענק הזה, בין השאר, אמיר דדון, ושולי רנד יחד, דואטים מדהימים יש להם, מרגשים, לפעמים הדמעות, תלוי מתי שומעים את הדברים, ולפני שניגע בעוד קצת עניינים, רצתי למטה, תראו אני עוד רצתי למטה לאמיר דדון, מזל שהוא יושב הבן אדם הזה, כי אם הוא עומד, לא נעים לעמוד לידו, גבוה, אבל ננסה להביא אותו בהמשך, שולי רנד עוד מעט גם יבוא אלינו, כדי לשמוע כמה דברים לקראת ההופעה, המרגשת הזאת היום הערב כאן בערוץ 20, חלק משבוע שלם, שבוע שלם חברים של הנאה. אם אתם רוצים להרגיש חג, זה ערוץ 20. אין משחקים, לא תמצאו בשום מקום, לא תראו רקעים של סוכה, לא תשמעו אמנים שבאים לשמח, לא תשמעו סיפורים ודברים מעניינים. מושקע מאוד, האמינו לי, ההופעות האלה מושקעות מאוד. ערוץ 20 הכניס כאן תכנים מדהימים, יחד עם הנשמה הגדולה, וזה לעם ישראל. כמתנה ושמחה, כמטרה, ושמחת בחגיך. מה יש לנו חוץ מזה? ושמחת בחגיך. יש לנו קורונה, יש לנו הרבה דברים, אנחנו צריכים לשמוח, להסתכל תמיד על חצי הכוס המלאה, וכאן הערב, כמו אתמול, כמו שלשום, כמו מחר, ומחרותיים, הכוס מלאה, לחלוטין. יהיה מעניין. טוב, איתמר בן גביר, בוא נקפוץ אליך, כי רואים אותך כאן ושואלים אותי על הנושא של החרדים עם המשטרה וכל הדברים מסביב, אתה מייצג מימיהם, נכון? אני מייצג, ולצערי הטלפון שלי ביומיים האחרונים מפוצץ מבקשות של ייצוג ומכל מיני... מה, עד כדי כך מורביצים? מה זה? עד כדי כך יש מכות? חבל על הזמן, אנחנו מדברים על עשרות אירועים בו, אז עשרות אירועים. אבל תסכים איתי לפני שאתה ממשיך, שמי שזורק אבן על שוטר צריך לחטוף. כן, אבל השאלה היא מה לחטוף. אין שאלה, מי שזורק אבן צריך לחטוף. השאלה השנייה היא, האם כל אדם שהוא חרדי, בגלל שהוא חרדי, הוא כבר חשוד פוטנציאלי שזורק אבן. כי כך לדוגמה את הילד הזה. זה סיפור אחר. כך לדוגמה את הילד הזה שאני הצגתי. איזה מהם? בחור שרואים, מתועד, זורקים על הכן, שוטר רץ וזורק עליו דלי. עכשיו, זה שוטר כזה, לא צריך להיות במשטרה. בוא, אז אני מעריך שוטרים, אני אוהב שוטרים, אני מתפלל למענם, הם עושים עבודת קודש. אני יכול להעיד איך אתה עובר שוטר-שוטר, כשאנחנו היינו לא פעם בחיי שרה, בחברון, ואיך גם השוטרים אוהבים אותך חזרה, רואים את זה, זה אני יכול לתת עדות. אבל שוטר אחד כזה, שרץ אחרי ילד וסתם מכה אותו, בלי שום סיבה, ואנחנו רואים את ההתנהלות, תופס אותו, זורק עליו דלי, אחרי זה תופס אותו, מרביץ לו, מכה בו, זה מבאיש את ריחה של המשטרה. אתמול נהניתי, אחד הקצינים אמר, בן גביר חולב את המשטרה, בן גביר מוציא כסף מהמשטרה, אני יוציא כסף כאשר שוטרים מתנהגים שלא כדין, אני אתן לשוטרים את כל הגיבוי, אגב אני מצק שוטרים גם, כאלה שרוטפים אותם, כאלה שאנרכיסטים מתלוננים עליהם, כאלה שעושים להם את המוות, אני מייצג אותם. אבל שוטר שחורג מתפקידו ומרביץ לילד סתם ככה כי הוא חרדי, זה בעיניי קו אדום. זה כל דבר כזה הוא קו אדום בכלל לכל אזרח, ואנחנו רואים את הדברים האלה בהחלט. רן, אנחנו רואים את הסיפור הזה של ההפגנות, אנחנו רואים את היד הקשה, זה ברור שזה, תשמעו, אנחנו ראינו את כל מול העיניים, את המחאות, זה לא מחאות, את האנרכיה של השמאל, מעולם לא ראינו ששוטרים ככה קופצים עליהם, ההפך השוטרים בדי באיפוק. כולל בהתקפה, סליחה שאני לוקח לך מילה, כולל בהתקפה שהייתה בראשון שעבר על ערוץ 20, בכיכר הבימה בתל אביב. ושאם אתה לא היית שם, בוא נגיד נקרא לילד בשמו, אז היו שם אנשים שמפונים לבית חולים. הם ראו שאני מגיב להם, אז הם נבלו. נכון. עכשיו אני חייב לומר, גם לכם משטרת ישראל, היו צריכים להיות שם כבר 20-30 עצורים, כולם מזוהים. הרבה מהם היו ללא מסכות בכלל, זיהיתם אותם, יש לכם גם שמות. שבוע, יותר משבוע עבר מראשון שעבר, עד לרגע זה אין נחקר אחד. לא מדבר על עצורים, נחקר אחד אין. דיברו איתי המשטרה היום, אמרו שזה בעבודה,
בסדר, אבל ימי החסד נגמרים מתישהו. מה היה קורה אם זה היה הפוך ומתיישבים מיצהר, היו תוקפים, חלילה אני אומר, חלילה, צוות צילום של ערוץ 2, או חרדים היו תוקפים, חלילה, אני אומר חלילה, צוות צילום של ערוץ 13, אני מבטיח לך... עצורים במקום עם היחידה לפשיעה לאומנית, ובאותו ערב כבר מורחקים לחצי שנה מהיישוב. בדיוק, במקרה הטוב. חלקם אני יודע משורם רון בכלל, נכון, כן, רן. אז אני אמר ככה, אני כמובן מאוד מאוד מתנגד להפגנות, אני חושב שהבעיה העיקרית בהפגנות אגב זה לא רק הרעש והבלגן שהם עושים שם, אלא אובדן הסולידריות, זאת אומרת שאם אני נמצא לבד בחגים ולא הולך לבקר את המשפחה שלי, אבל הם יכולים אחרי זה בראש השנה לעשות סעודה של מאות אנשים, זה מפורר את החברה בישראל בצורה הכי עמוקה לדעתי. אבל אני אומר משהו, ואני אומר אותו בצער עצום, וחלילה לא כדי להעליב ציבור מסוים, אבל בסופו של דבר יש את המספרים, ויש את האחוזים, וכרגע אנחנו יודעים שההפגנות, כמות הנדבקים, ויש נדבקים, היא קטנה לעומת המגזר החרדי. ואפשר להגיד למה זה, בגלל צפיפות ובגלל אלף אחד סיבות, אבל בסופו של דבר, לנו יש אחריות כחברה לראות שיש שם כמה שפחות, אם זה הסברה יותר טובה, אם זה איזושהי עזרה שאפשר... כן, אבל תיכנס לראש של החרדי הממוצע. תיכנס לראש ותראה אותו מסתכל על בלפור, ועל אלפי מפגינים, ואגב שם יש צפיפות, ושם יש דוחק. ואז הוא אומר לעצמו, אם הם יכולים, למה אני לא יכול ללכת לבית כנסת? אז אני לא מסכים, אני אומר לך שוב, אני קורא לכל האנשים שלנו, תקיימו את ההנחיות, ותקפידו ברחל ביתך הקטנה. אחרי שאני אומר את זה, לא יכול להיות אפליה, לא יכול להיות איפה ואיפה בין דם לדם, בין דין לדין, ועוד מספר אחד, משפט אחד על הסולידריות, כי אנחנו רק לפני שעה ראיתי בפייסבוק את אמיר אסקל, כן, אמיר אסקל, הכהן הגדול של השמאל הישראלי, שהוא עולב בשוטרת, יוצאת אתיופיה, אנשים צדיקים, אנשים שאני אוהב אותם כל כך, נפש. והוא אומר, אנחנו הבאנו אותך מאתיופיה, גזען, שפל, וזה דבר שהוא חמור מאוד, זה דבר, אנחנו מדברים על סולידריות, זה ההפך מהסולידריות, והם מרשים לעצמם כן. לעשות את זה, הם מרשים לעצמם לעשות את זה, כי אף אחד לא מטפל בהם. הנה בדיוק אודי יונאי כותב על הנושא הזה, והנה קיבלת את התשובה שלי, תמר, תראה, הטלפון שלך כל הזמן מצלצל, מה, יש עוד עצורים? כן, עוד... כן, לא, לא, זה לא מצחיק, זה אנשים כן, אני רואה מספרים של טלפונים קשרים כאלה. זה אנשים שמתקשרים, והאחד השוטר הרביץ לו, והשני הילד שלו, הקצין ממשטרת ירושלים, התיך אותו על הקיר, והשלישי פגעו... אבל אנחנו חייבים, הנה עוד פעם, אנחנו חייבים רק לומר דבר אחד. תשמעו, אני הייתי לא מעט ליד שוטרים במחאות. אני לא מדבר על הסרטונים שרצים, אלא מה שהעין רואה. ובואו נשים רגע בצד את השוטרים שטועים, שוטרים טועים, או לא טועים ועושים אפילו יותר מזה, אבל צריך להסתכל על הכללית. על שוטרי ישראל. הם נמצאים בתקופה הקשה ביותר שלהם. ואני אגיד את זה גם יותר מזה. אם חייל צהל תוקף מישהו, אנחנו כולם מגינים עליו. אם שוטר תוקף מישהו, אנחנו כולם אוכלים לו את הראש עוד לפני שמענו בכלל מה היה. זה, אני לא מדבר עכשיו על לקוחות שלך. אני מדבר בכללית. שוטרי ישראל עסוקים 24 שעות ביממה במשימות הגנה על עם ישראל. הם חוטפים כללות כמו, לא ראוי להגיד את זה פה בבניין אפילו. אתם יודעים, מה ששמענו בגרמניה. ודברים מאוד קשים, ואני ראיתי שוטר שמקבל לידי בכיכר הבימה, אגרוף לבטן. אגב, מי שחילץ את השוטר זה אני. כי הם עומדים והם מכילים והם לא עושים שום דבר, ותוך הכללות המטורפות האלה נותן לו אגרוף, אין להם פחד בכלל מהשוטרים, כי הם יודעים שלא יעשו כלום להבדיל מהדוגמאות שאתה נותן, שם לא יעשו כלום, והם אוכלים ואוכלים וסופגים וכללות על הילדים שלהם. אני רואה את זה ושומע את זה מול העיניים, יש גם הקלטות. ושוטרים שהמשפחות שלהם, שיש להם במשפחות כאלה שהלכו בשואה, ואתה רואה את כל הדברים האלה, ואתה יודע מה? בוא נדבר בכללית, כי אמרת את זה גם בתחילת הדברים. אני מסיר את הכובע בפניכם, שוטרי ישראל, על מה שאתם עוברים. תודה לכם. תודה רבה, באמת, מעומק הלב. אני יודע על מה אני מדבר. על השמירה על עם ישראל. זה לא קשור עכשיו ערוץ 20, הפגנות, אני מדבר בכלל. על כל מה שאתם עושים. שוטר שנותן דוח תנועה למישהו, שתופס מישהו בבידוד, ישר חוטף כללות. מה הוא עושה את תפקידו שומר לנו על הבריאות? שוטר שהולך לשמור בהפגנות שלא יפגעו באחר, חוטף כללות. מה הוא עושה? שומר עלינו. הם באים לשמור עלינו, הם לא רואים בית, הם לא נחים. אצל רבים בישראל הסגר הוא סוג של חופשה מאולצת, אבל זה חופשה בבית, לא עושים כלום. אין מה לעשות, לצערנו. אצל שוטרים גם את החופשה הזאת אין.
הם בסגר, הם עובדים בסגר. אין מה לעשות, הם שומרים על עם ישראל. אנחנו מיד נחזור רק ל... כן, בחצי משפט, כן. אני מצטרף לכל מה שאמרת. אתמול בדיוק אמר לי איזשהו קצין במשטרה, אמר לי, אני זוכר שכשקראו לי נאצים, אתה באת והשתקת את האנשים. ואני מסכים איתך ב-100%. אפשר לפעמים לבקר, ויש מקום לביקורת, ויש מקום לשינוי במשטרה בהרבה מאוד תחומים, אבל יש גבולות שאסור לחצות. כמו שאמרתי, לשוטר אסור ללכת ולזרוק דלי על ילד, גם לשום בן אדם אסור לבוא לקרוא נאצי, חס ושלום, לשוטר משטרת ישראל. כן, כנראה שלשמאל מותר, או מאפשרים. הפסקה קלה, מיד אנחנו חוזרים כאן לעולמי... רציתי, כמעט אמרתי כיכר הבימה. כיכר, כמעט. נגיד לזה. כמעט, איפה זה? שם יש כאלה שחושבים שיש להם בעלות. יש להם כאלה בבעלות וכיכר הבימה, חושבים שהם מנהלים את המדינה. אמיר דדון, שולי רנד, מחכה לכם ערב. וואה, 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 וואה. האמת, אני הרי אמור לנסוע לקריית אתא אחרי השידור. נשאר עד הסוף, לא רוצה להפסיד שום דבר. ניסע מאוחר יותר. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים כאן. מיד חוזרים כאן. לבנייני האומה בירושלים, בירתנו הקדושה. מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, כאן בנייני האומה, הופעה שעוד מעט תתחיל, אלה ההכנות, בהמשך, אמיר דדון, שולי רנד, ראיתם מי שהיה איתנו בתחילת התוכנית? הנה, הגיע. ראה את ה... הנה שולי. הנה שולי, שולי מגיע אלינו, הופה, הנה שולי איתנו, מגיע... תענוג, חברים, שמענו קצת את ההכנות. כן. רק שמח, מועדים לשמחה. קודם כל, אני חייב להגיד לך שאני שומע אותך לא מעט, מתרגש לא מעט, במיוחד כשאני שוטף את הבית לשבת, אז שם שירים, ופעם אחת גם עם דמעות, הדואטים שלכם והדברים האלה. זה אתה שוטף את ה... עם הדמעות אתה שוטף. פשוט תענוג. וראיתי את ההכנות שלכם, קודם כל, קצת בכמה מילים, אנחנו בתקופה לא פשוטה לעם ישראל. כן. אני חושב שנולדת בבני ברק, אם אני לא טועה, נכון? נכון. אז בעיר גם שם התקופה לא פשוטה, וגם ירושלים, ובכלל כל הארץ באותו מצב, ואתם בתקופה הזאת מסמכים באמת את עם ישראל כאן בערוץ 20. איך זה כאמן להיות בתקופה כזאת? תראה, זו תקופה מאתגרת. דווקא ממני מוציאה דווקא הרבה יצירתיות, המצוקים האלה. כמובן שחסר לנו מאוד מאוד הנושא הזה של ההופעות. אני אגיד לך את האמת, יש כל כך הרבה דעות שהשקל וחצי שלי לנסות לזכור שבסופו של דבר התקופה הזאת מנועלת על ידי הקדוש ברוך הוא, שזה קשה מאוד לזכור, כי כל הזמן אתה אומר, אוקיי, אתה רואה, כל הזמן אתה עסוק בסיבות ולא במסובב. והפעולה שלי שאני מנסה, ולא תמיד בהצלחה, אני חייב לומר, בסבב הראשון יותר, הסבב השני תפסתי קצת לא מוכן, וקצת חסר סבלנות ועם קוצר רוח, הפעולה שלי והניסיון שלי הוא באמת, לפחות לגבי עצמי, לנסות לזכור שבסופו של דבר הדבר הזה מנועל באיזושהי צורה, ולא רק שהוא מנועל, הוא מנועל לטובה. מתחילתו ועד סופו, לא רק בסופו של דבר. כך אנחנו מאמינים. אפילו שעל פניו אני לא תמיד בחוויה הזאת, וזה קשה מאוד, אבל זאת הפעולה שלי להזכיר לעצמי, אתה יודע, זה שעת מבחן. אתה כל החיים שלך מדבר אמונה, אמונה והשגחה פרטית, ואין עשב שלו, אין מלאך שלו מונה עליו והשגחה פרטית, והנה בא רגע המבחן ואיפה השגחה הפרטית, אתה כל היום רק באינטרנט מחפש פתרונות. אז אני אומר, זאת העבודה שלי כלפי עצמי, לא תמיד בהצלחה, אבל גם קצת זה טוב. אולי עכשיו אפשר לומר, זה לא היקע, הנה אנחנו רואים כאן את הכל, נמצא לנו מול העיניים, אתה יודע, אני לא מכיר, אני רק 51 אוטוטו, אבל אני לא מכיר, באף שנה, בעם ישראל, שראינו כל כך הרבה סוכות בחוץ, ותפילות ברחובות, ודברים, עד לא מזמן... אפשר לראות הרבה, הרבה, הרבה. כן, נסתכל הרבה, רואים את הקדוש ברוך הוא נמצא פה בכל... תראה, גם, בוא נאמר ככה, זה כאילו, יש משהו אצילי בנגיף הזה. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לפרק את העולם... והיה נותן לאיזה כל מיני משוגעים מתחילים ללחוץ על כל מיני כפתורים. אוי, איזה צונאמי קטן, לא חסר מה לעשות. הוא עושה את זה באיזושהי צורה עדינה, אז יש משהו שבאמת קשה שלא לראות את האלוקות שבדבר, גם אם כל העסק הזה הוא פייק. כי זה רק מראה לך, אתה יודע, יש דיבור של רבי נחמן מברסלב, הוא אומר שמשיח יכבוש את העולם בלי עירייה אחת. וזה תמיד היה לי קשה. המשיח בא לדבר אהבה, לדבר יהדות, בלי יריעה אחת, הוא יכבוש את העולם, כולם ירוצו אחריו. אבל פה נותנים לך ככה להרגיש באיזה טעימה, איך בלי יריעה אחת,
כל המויכין של כל העולם משתנה וכו' וכו'. מדהים. מקווה לראות טוב בעזרת השם. שולי יקר, מה אנחנו אמורים לראות כאן הערב? ראינו קצת ההכנות, את ה... לראות יהודי זקן, שר. מה זה זקן? יחד עם אמיר דדון, שיתופי הפעולה שלכם מדהימים. יש לנו הופעה, ברוך השם, הופעה עם אמיר דדון, שהוא חבר טוב, יש לנו... יש לי תענוג מאוד גדול להופיע איתו, וגם שירים. תראה, זה לא רק פריילך, למרות שהערוץ טבע ממני להגביר פריילך, אמרתי להם, חבר'ה, אז תזמינו את האנשים הנכונים. אבל אנחנו נדבר גם על התקופה, בתוך השירים, גם על זה. האמת היא שאפילו לדעתי, אני אספר איזה סיפור מאוד יפה על סוכות. ובמילה אחרונה, דיברנו על זה כאן קודם באולפן, אנחנו רואים בשנים האחרונות יותר ויותר אמנים שאינם חופשי כיפה, שמתחברים למסורת, המילים בשירים מקבלות משמעות אחרת. חלק שאתה עובד איתם גם... אתה רוצה לדבר על המהפכה המדהימה שקרתה בעניין של המוזיקה היהודית, זה פשוט בלתי נתפס. זה היום כבר לא איזשהו טרנד חולף, זה כבר מה שנקרא, זה עיקר, זה בסיס. הסיבה לזה לדעתי, מתוך האמונה שלי, אני מאמין שכל יהודי יש בו איזושהי נקודה. עכשיו, כשבאים ואומרים לו ככה וככה, וכשזה נכנס לכל מיני עניינים פוליטיים, חברתיים וכו' וכו', הוא לא יכול לשמוע. אבל כשזה שיר, שזה לא נוגע אליו, זה מישהו שר שם, הוא רוצה לשמוע, כי אי אפשר להסביר את התופעה הזאת. זו תופעה מדהימה באמת בכל קנה מידה, זו תופעה תרבותית שהרבה קולמוסים יצטרכו לכתוב עליה מה קרה פה עם הדבר הזה. ואני חושב שמה שקרה פה זה רק מלמד על הפנימיות של העם שלנו, שבסופו של דבר רוצה טוב, ורוצה אלוקות ורוצה אמונה. אני מאמין בזה. הרעיון איתך שווה כבר גם את ההופעה, תאמין לי, פשוט תענוג. תודה רבה. שיהיה רק נחת. שיהיו בשורות טובות. אני מחזיר את זה. בשורות טובות. שולי רן, תודה רבה. ראיתם, תענוג, תענוג. איתמר, איזה יהודי, איזה אנשים, איזה דברים. אתה יודע, יכולים לבוא תמיד מהרעש הזה, אין כסף עכשיו, לא עובדים, לא כלום. אתה מגיע לבן אדם, אומר לך, אנחנו תקופת ניסיון. אנחנו נעמוד בניסיון האלה. במין אני ככה מתמצאת את הדברים שלו, נעמוד בניסיון הזה ונוציא את הכי טוב שיכול להיות. האמת היא שהם וגם, מוצאים. וגם אגב עוד מילה אחת, אמיר דדון, שראיתי קודם למטה, עם חיוך, לא שבוז, לא כלום. האיש שיוצא גבעתי, טוב, יש לי סנטימנטים בעניינים האלה. אתה משוחד. תענוג של אנשים, באמת. איזה עם ישראל יפה. ולא רק תענוג של אנשים, תענוג של מעשים. כי אני, הרבה פעמים שואלים אותי אנשים, מה הכוחות, מאיפה הכוחות שלך? אתה יודע, אני הרבה פעמים נוסע ב-2 לפנות בוקר, יוצא ב-5 לפנות בוקר לעבודה, שם את הרדיו, שם את הפלאפון, לוחץ לי, שולי רד, או ישי ריבו, או חנן בן ארי, או לא משנה מי זה לא יהיה. והשירים האלה נותנים לנו כוח, נותנים לנו כוח אדיר. אגב, המקום הזה נותן לי מאוד כוח, זה נוסטלגיה קצת, אני התחתנתי בבנייני האומה. לא הזמנת אותי. אז לא הכרנו, אבל הייתי צריך אולם לאלף איש, אין הרבה אולמות כאלה בירושלים, אז עשינו את זה כאן. ואתה יודע מה, חתונת הכסף עליי, תזכיר לי, אני מזמין אותך אורח הכבוד. יאללה, אבל שזה יהיה בחברון. אבל יש לי עוד זמן. עוד פעם בחברון, אנחנו השנה פספסנו, צריכים להשלים את העניין הזה. רן, כמה מילים, אתה רואה את הדברים האלה, אתה גם מחובר לדברים, אתה רואה את היופי הזה של הזמרים שלנו, רבים מהם אגב, זה לא מעט, עם עוצמות כאלה. נכון, תראה, לא צריך להתעלם מהעובדה שיש אתגרים, אבל ברגע שאני אומר, אוקיי, האתגר קיים, השאלה עכשיו איך אני בתור בן אדם, איך אני מתמודד איתו, איך אני יכול לעזור למישהי מסביבי, איך אני יכול לעזור לעצמי, ואני חושב שבאמת ההופעות האלה שאמורות בסופו של דבר גם לשמח, עיקרו של חג הסוכות זה ושמחת בחגיך, לשמוח בחג, לשמוח במה שאפשר. לא רוצה להגיד חס וחלילה יכול להיות יותר גרוע, אבל באמת אנחנו צריכים לראות את הטוב שבכל דבר, ואני שוב, אני לא מתעלם מכל הקשיים והאתגרים, הכלכלה ובריאות והכל, אבל אנחנו עם חזק ואנחנו יכולים לעמוד בזה, ואנחנו נעמוד בזה, נעמוד ביחד כולנו באחדות. רגע לפני הפסקה האחרונה, חברים, רק אספר לכם, נזכיר לכם, אחרינו כאן, בנייני האומה, היכן שאיתמר בן גביר התחתן, כיסאות ריקים אבל לב מלא של עם ישראל שיושב בבית, מאות אלפים צופים בשידורים, על איזה משודר במקומות רבים, בין השאר גם בחדשות 04-04, תתחברו לערוץ 20, תמשיכו, אתם תהנו, זה לא רק אמיר דדון ושולי רנד, עם הקולות האדירים האלה, הם עשו פה קצת כל מיני, בהכנות קצת דברים ככה, וואו, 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 באמת, אין מילים, אני מנסה לשיר, אני מתחיל להשתעל, לנסות רק לחכות אותם, אז זה בהחלט חוויה אדירה, חברים, כל זה לנו אחרי האולפן הפתוח, אנחנו עם הפסקה קלה ומיד חוזרים לעוד כמה נושאים מעניינים, מיד.
האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, כאן בנייני האומה. אוטוטו, אוטוטו, אחרינו. המופע המדהים הזה, המודים הזה כאן, פרויקט של ערוץ 20, חג סוכות. פשוט מדהים, מדהים. שבוע שלם של שמחה אמיתית. ושמחת בחגיך, והיית אח שמח. אנחנו קצרים בזמן. אני רוצה, רן, לשאול, ראיתי בתחילת התוכנית ככה, רשמתי לי בראש לזכור לדבר על זה, הנושא של טראמפ, הקורונה, כל מה שקורה, כן. אני אגיד לך על מי אני כועס בימים האלה. אני כועס על ליברמן, מכיוון שאנחנו לא יודעים מה קורה עם טראמפ. אתה לא במיעוט כזה גדול, אתה יודע. בגלל ליברמן יצאנו לבחירות, בגלל ליברמן לא קמה ממשלת ימין לפני שנה, ואנחנו לא יודעים מה יהיה בבחירות. בעזרת השם שטראמפ ינצח, כך אני מקווה. אני לא חושב שהסנטור ג'ו ביידן הוא כל כך בעד ישראל, ואני כרגע רואה שטראמפ נותן את התוצאות, אבל אם חלילה הדמוקרטים עולים, אז זה אומר שהיחס לישראל הולך להשתנות. עכשיו, אני לא חושב שישראל צריכה לפעול לפי מה שאומרים בארצות הברית, אבל יש כאן עניין של קלות הפעולה, הטווח הפעולה, האנרגיה שצריך להוציא כדי לעשות כל דבר. נתניהו היה צריך לעמוד 8 שנים מול ממשל שהיה מאתגר מאוד כלפי ישראל. טראמפ היה ממשל עד עכשיו כל כך קל עבורנו, מהכרה ברמת הגולן והעברת השגרירות, העסקה מול איראן, הסכמי השלום עם כל מדינות ערב. אני הייתי רוצה שזה יימשך, ובגלל שאנחנו התמאמנו שנה, לא יכלנו ליישם מדיניות שהיינו יכולים לעשות. אני חושב שנגרם כאן נזק שאנחנו לא נדע לעולם כמה אנחנו פספסנו בגלל הדבר הזה. אבל כאן צריך אולי טיפה להקות על חטא, כי בעזרת השם, קודם כל, נתפלל כולנו, א', לרפואתו של טראמפ ולהצלחתו, אבל, וכאן אבל הגדול, לא ניצלנו מספיק את ההזדמנות שהייתה לנו. היה לנו כאן נשיא, שאם אני מתאר לעצמי פגישות שלו ושל נתניהו בחדר סגור, הוא אומר לנתניהו, תבנה 10,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון. הוא מדליק לו את הסיגר, על מה אתה מדבר? נתניהו אומר, לא, אל תהיה קיצוני כל כך. אני חושב שהיינו צריכים לנצל יותר, יכולנו לנצל יותר. טראמפ באמת. טוב, אני חולק על שניכם, ממש דקה של לסיום התוכנית. אני חולק על שניכם, אמרתי את זה כל הזמן, תסכים איתי, עוד ששידרנו מתל אביב, ולפני שאנחנו יותר מדי מסתמכים על מי מנהל את ארצות הברית. נכון. ולא יכול להיות, עכשיו אם טראמפ כזה לא יחזור יותר, והמקסימום זה יהיה עוד 4 שנים, ונגמר הסיפור, ומה אז? נגמר סיפורה של מדינת ישראל? בדיוק. נגמר סיפורה של ארץ ישראל השלמה? צודק. מה קרה? לפעול. כמה אנרגיה. עם קושי, בלי קושי, מה אנחנו? חשוב מה הגויים יגידו, חשוב מה ישראל יעשה. לכו לאתיופים שבאו ברגל מסודן, דברו איתם על קושי. בני ישראל שבאו ממצרים, בואו נדבר איתם על קושי. זה קושי. נכון. די, מספיק, אנחנו צריכים להבין שאנחנו מנהלים פה את ה... קיבלנו כדי לשמור ולנהל ולטפח, ובינתיים הקננים לא משהו. תראה, בועז גולן. בקשר הזה. אדם לא חובש כיפה ומדבר איתך יותר מכל האדמו"רים והרבנים, מלמד אותך מה זה ביטחון בקדוש ברוך הוא. זה צריך ללמוד מזה. אני חושב שיש לכולם, רק צריך לומר את זה. זה לא כזה פשוט... לא כזה סיפור. רן בר יושפה, תודה רבה. תודה רבה. איתמר בן גביר, תודה רבה. כן. עוד מעט. וואי, רציתי לשיר, אבל אם אני אשיר, אתם תברחו מהמסך. אחרינו, החגיגה הגדולה. אמיר דדון, שולי רן, ועוד ועוד ועוד. הפרויקט הענק, הנפלא, מהלב של ערוץ 20, אליכם, ישראל הביתה. עד כאן מבנייני האומה. לילה טוב, חג שמח, המשך צפייה מהנה.